שלום, אני מדברת עם הום סנטר. כן. שלום לך, מדברת ליעד ברקוביץ'. אני רוצה להגיד לכם שאני מאוד מאוד מאוכזבת! מה את מאוד מאוד? מאוכזבת! כמו שזה נשמע! מה קרה? אני אספר, חכי, תני לי לדבר! קניתי אצלכם מיקרוגל. המיקרוגל הגיע עם 4 ג'וקים. 4! תגידי לי! מה זאת אומרת הגיע? מה זה? מה זה הום סנטר? גם חיות? אני לא מבינה! אני באה לקנות מוצר! אני לא באה לקנות לא חיה ולא פיל! אוקיי, בסדר, אני לא יודעת איך זה קרה, גברת, אבל את מוזמנת להגיד... לא יודעת איך זה קרה! אם זה היה קורה אצלך ברוסיה, מה היית עושה? כל המשטרות היו מרימה לידיים! גברת, מה קשור פה רוסיה בכלל? אני לא הבנתי. מה, רוסיה, הג'וקים מרוסיה או מה? לא, הרוסים לא מרוסיה, הג'וקים לא מרוסיה! היא פשוט אומרת... אז בואי נעזוב את הרוסיה עכשיו ונדבר על המוצר שלה. אני אומרת שברוסיה יותר טוב, זה מה שאני מנסה להגיד לך, כן, מה? אנחנו יודעים, יותר טוב איפה... טוב, טוב, בואי נעזוב את זה! בסדר, בואי נעזוב את זה ובואי נדבר על המוצר שלה. נכון, מוצר חרה! חרה מוצר! חרה מוצר! תוסיפי חד ריש א'. לא חבל על הצבים שלך? אני לא מתעצבלת! אני צורחת! לא קרה שום דבר! לא קרה שום דבר. אנחנו נחליף, אם את לא רוצה להחליף, אנחנו נגביר לך כסף, אנחנו מבקשים סליחה, אני לא יודעת... מה יעזור לי סליחה? מה יעזור לי? אני צריכה עכשיו להוציא ג'וק מתוך המיקרוגל! איזה פתרון את רוצה? מה את רוצה? תני לי את המספר שלכם, רגע, אני רוצה לרשום אותו. איזה מספר? שלכם, אני פשוט התקשרתי דרך האינטרנט, מה המספר? 941 0 3 23 354 לא, אמרת לשם, 941 341 שנייה שכחת את המספר 941-23-741-741-32 מה אמרת? אני לא שומעת! גברת? כן? 941 941 נכון, 23 32 23 להפוך את המספר 23 1 4 אופ, נמחק. למה נמחק? רגע, שנייה, תני לי לסדר. עוד פעם, מה המספר? 941 תסבירי לי איך כותבים 9, אני פשוט לא יודעת לכתוב. איך 9 נראה? תרשימי 9 באותיות. כן, איך אני רושמת 9? 9, תרשמי, 9, 4, 1 איך אני רושמת 9? גברת, איך אני... אנחנו לא בכיתה א', אני לא יכולה להסביר לך. רגע, רגע, עיגול וקו זה 9, כן? נכון, עיגול וכזה זנפצ'יק. זנפצ'יק, כן, 9, כן. בסדר. כן, תמשיכי. 4, 4 כמו חנוכיה שבורה? משהו כזה, כן. שברתי את החנוכיה, כן. 941 אחד זה כמו... מקל. וצ'ופצ'יק בצד. נכון. לא צריך את הצ'ופצ'יק. את לא צריכה צ'ופצ'יק. לא צריך, כן, אני רושמת. שתיים. איך אני רושמת שתיים? כמו משושה? כן, משהו כזה. אוקיי, משושה. שלוש. איך אני עושה שלוש? כמו לב כזה בצדדים כזה? נכון. אוקיי, תמשיכי. שוב מקל. מקל, כן. וארבע, שוב. איך עושים ארבע? חנוכיה שבורה. חנוכיה שבורה, אוקיי. נכון. מה זה? נמחק עוד פעם. סליחה? זה נמחק עוד פעם. לא, גברת, תקשיבי בבקשה. אני מאוד מצטערת.